21 מיורם אשל, עמוד, לא זוכר איזה עמוד, עמוד 427. רק אני אומר שהתשובות נכונות כאן עם G9.8 ולא 10 כמו שאנחנו רגילים בבגרויות. טוב, נתחיל. אז קליע ש... אנחנו 21 ו-22, מה שנספיק, האחרון ששלחתי. עם קליע, קפיץ ומסה. אוקיי, אז קליע שמסתו שווה, רגע, קליע שמסתו 10 גרם, אני ישר מעביר את זה לקילוגרם, זה 1 כפול 10 בחזקה מינוס 2 קילוגרם. 10 גרם זה 10 אלפיות או מאה אחת. נורה במהירות של 200 מטר לשנייה, נכתוב את זה V1 שווה ל-200 מטר לשנייה, לתוך בול עץ שמסתו, מסה, איך אני אסמן את זה, M גדולה שווה ל-4.99 קילוגרם ונתקע בו. ישר, אם קליע נתקע בבול עץ, איזה סוג התנגשות זאת? התנגשות פלסטית, יפה. בול העץ נמצא במנוחה, אז אני כותב V2 שווה ל-0 מטר לשנייה, הוא נמצא במנוחה לפני הפגיעה, כאשר הוא קשור לקפיץ שהקבוע שלו K שווה ל-100 ניוטון חלקי מטר. 1. מהי מהירות המקסימלית של התנועה ההרמונית? נתחיל Vmax ואחר כך אני אמשיך עם השאלות. נכון. אז Vmax שווה לאומגה A, אבל למה שווה אומגה? אפשר להגיע לזה בכמה דרכים. בואו נראה. שנייה. 1, 1, 1, 1. אני רק רוצה לצייר, זה קליע הזה. הנה זה הקליע. שהוא פוגע בבול העץ, זה בול העץ, ובול העץ קשור לקפיץ. זהו. אז משטח לא כתוב, אם לא כתוב, בדרך כלל כותבים, המשטח הוא משטח חלק. אם לא כתוב שיש מקדם חיכוך, אז אני מניח שמשטח חלק, מוזר שהוא לא כתב את זה. מהי המהירות המקסימלית של תנועה הרמונית? אז... אפסיק למחוק את זה. יש לנו מהירות, יש לנו שתי מסות, מסה אחת ומסה אחת ומסה שנייה. תגיב. הנה. יש לי מסה אחת ומסה שנייה. יש לי מהירות התחלתית של הקליע ומהירות התחלתית של בול העץ, ואני יודע שהם ממשיכים ביחד. עכשיו, אם הם ממשיכים ביחד, כרגע זה נמצא במצב רפוי, הקפיץ הוא במצב רפוי. אז בעצם אם בקפיץ אופקי מצב רפוי הוא מתלכד עם איזה מצב בתנועה ההרמונית? מצב רפוי אופקי זה נשם, נקודת שיווי משקל. אז אם זה נקודת שיווי משקל, אנחנו יודעים שבנקודת שיווי משקל מהירות מקסימלית. או לחילופין, אם כאן קפיץ רפוי, הקליע נתקע בו וזה מתחיל לנוע, ברגע שזה מתחיל לנוע קפיץ מתכווץ. אם קפיץ מתכווץ, אז הכוח השקול הוא פועל נגד כיוון התנועה, ולכן המהירות הולכת וקטנה. אם תאוצה ומהירות בכיוונים מנוגדים, תאוצה תהיה ימינה בכיוון כוח אלסטי, תאוצה תהיה שמאלה לפי כוח אלסטי, והמהירות הכוללת אחרי הפגיעה תהיה ימינה. אם מהירות ותאוצה בכיוונים מנוגדים, אז המהירות רק תקטן. לכן המהירות המקסימלית היא תהיה פה בנקודת הפגיעה. אז אני מתחיל להשתמש בחוק שימור טנא. בואו נראה איך אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות עם חוק שימור טנא. M כתבתי ככה, M1, נעשה, עשיתי 1, אז אני אעשה את זה M1 וזה M2. M1, M2. M1, V1, פלוס M2, V2, שווה ל-M1, U, פלוס M2, U. למה אני יכול לכתוב U? כי זה, יש להם מהירות משותפת. אם כתוב שהקליע נתקע בפנים, אז אני יכול להגיד שיש להם אותה מהירות, מהירות משותפת, ואני יכול להוציא אותה כגורם משותף, ואז המשוואה של טנא כולל אחרי התנגשות תראה ככה, M1 פלוס M2 כפול U.
והיו הזאת, זאת המהירות המקסימלית, זו המהירות שיש לבול עץ וקליע בפנים מיד אחרי התנגשות. בואו נראה. יש לי כאן עוד טעות אחת שבמקרה הזה היא לא קריטית, אבל מאוד חשוב לשים לב. תמיד צריך לשים וקטורים. במקרה הזה שוב זה אותו כיוון לא רלוונטי, אבל מאוד חשוב. כן, ולד? נכון, זה אחרי, זה אחרי, זה מיד אחרי שקליע ובול עץ והקליע בפנים מתחילים לנוע. זאת המהירות המקסימלית. נכון, נכון. כי מרגע שזה מתחיל לנוע, בגלל הקפיץ שמתכווץ, המהירות הזאת רק תלך ותקטן. בסדר? אז, וקטורים. אחרי שאני כתבתי את זה בצורה וקטורית, אני בוחר כיוון חיובי של הציר. לא משנה איפה, נניח שאני בוחר כיוון חיובי של הציר לשם. אם זה כיוון חיובי של הציר שלי, אז הביטוי שכתבתי ייראה על הציר X בצורה כזאת. על ציר X, רגע, על ציר X זה ייראה בצורה כזאת. M1, V1, שניים חיובים בכיוון חיובי של ציר X, פלוס 0, כי אני יודע שבול העץ נמצא במנוחה, שווה ל-M1 פלוס M2 כפול U. במקרה הזה, שוב, הכל נע באותו כיוון, לכן הסימן של וקטור לא גרם לשום שינוי. מפה נובע שמהירות U שווה ל-M1 V1 חלקי M1 פלוס M2. מפה אני מקבל ש-U שווה. M1 זה 10 מינוס 2, 200, אז כאן זה יהיה 2, חלקי 499 וזה 5, 2 חמישיות, שווה ל-0.4 מטר לשנייה, וזה תואם לתשובות. בסדר? עשינו את הסעיף א'. ולד? נעלם. סעיף ב'. מה שואלים בסעיף ב', מהי משרת התנועה? אז כרגע יש לנו מהירות, ואנחנו יודעים שהמהירות הזאת היא מהירות מקסימלית, ושואלים משרת, אז אנחנו יכולים להיעזר בנוסחאות של תנועה הרמונית, מהירות מקסימלית, מהירות ברגע כלשהי, מה שכתבתי בהתחלה, אני פשוט אחתוך את החלק הזה מהסרטון, אז המהירות רגעית ברגע כלשהי היא שווה לפלוס מינוס אומגה A, אומגה A, סינוס אומגה T, הסינוס, הערך המקסימלי של סינוס הוא שווה ל-1, כאשר מדובר על מהירות מקסימלית, ואז אני יכול להגיד שמהירות מקסימלית היא שווה פלוס מינוס אומגה A. פלוס מינוס, המשמעות של פלוס מינוס זה רק כיוון. המהירות המקסימלית שלנו זה U, המהירות המשותפת מיד אחרי שהקליע נתקע בבול העץ, ומכאן אני יכול למצוא את האמפליטודה. אז אמפליטודה, אני אעשה ככה, ערך מוחלט, אני לא רוצה לסחוב פלוס מינוס, אמפליטודה תהיה שווה למהירות מקסימלית שזה U חלקי אומגה. מה זה אומגה? אומגה זה שורש של K חלקי M, אז זה יהיה U חלקי שורש מ-K חלקי M, או U כפול שורש מ-M חלקי K. אם לא טעיתי במתמטיקה, זה אמור להיות נכון. אז ערך מוחלט הגודל של האמפליטודה שווה מהירות U, קיבלנו 0.4, כפול שורש. איזה מסה? מסה כוללת. גם קליע, גם כן, מסה משותפת. אז המסה הכוללת היא 5 קילוגרם, וקבוע קפיץ שלנו הוא 100. 100 שורש, 5 חלקי 100. זה מספר לא שלם. נכון, זו התשובה. אז האמפליטודה שווה ל-0.089 מטר. יפה. יחידות סטנדרטיות מטר קילוגרם שנייה. סיימנו את סעיף ב', סעיף ג'. מהו ביטוי להעתק כפונקציה של הזמן אם תחילת המדידה נעשית מיד אחרי, סליחה, אני לא בשאלה, אני בשאלה הבאה. איפה היינו? משרת. מהו ביטוי להעתק כפונקציה של הזמן אם תחילת המדידה נעשית מיד אחרי כניסת הקליע? אז, מה אני עושה כאן? אנחנו יודעים שהקליע נכנס בנקודת נשם.
אם קליע נכנס בנקודת נשם, אז הפונקציה שמתארת את ההעתק היא פונקציה סינוס. לא קוסינוס, אלא סינוס. לכן, הביטוי הוא כזה, הביטוי הכולל. X שווה, רגע, אני מוחק, X שווה A סינוס, בגלל שזה מתחיל מנקודת נשם, אומגה T. או לחילופין אפשר לכתוב את זה בצורה כזאת, אם אני משתמש בנוסחה שמופיעה בדף נוסחאות בגרות, זה שווה ל-A קוסינוס בסוגריים אומגה T פלוס פאי חלקי 2. המופע ההתחלתי של נקודת נשם לעומת אמפליטודה זה פאי חלקי 2. אבל יותר טוב, יותר קל לכתוב את זה ישר לפי סינוס. מפה מה שנשאר זה להציב, כי אנחנו קיבלנו את הכל. X שווה אמפליטודה 0.089 כפול סינוס. אומגה אנחנו לא מצאנו, אז אומגה זה שורש מ-K חלקי M, זה מ-A חלקי 5, שורש מ-20. אומגה זה שורש מ-20, כמה זה? יש לך מחשבון? משהו בסביבות 4.5. אומגה זה 100 חלקי 5 שורש, כלומר 20. שורש מ-20 זה אומגה. הבנת למה? 4, כן, 4.47 כמעט. אז כאן זה 4.47 T. אני מזכיר, לא לשכוח, מה זה ביטוי של מיקום כפונקציה של זמן? הוא חייב לכלול X כאות, T כאות וכל השאר כמספרים. וזה בכל מצב. אם מבקשים תלות של משהו כפונקציה של משהו, שני דברים האלה אותיות וכל השאר מספרים. אז זה, כן, זה הביטוי. סעיף ג', סעיף ד'. מהו הביטוי למהירות כפונקציה של זמן? מהירות כפונקציה של זמן, אפשר לעשות את זה או לקחת משוואה מוכנה, או לגזור את הביטוי שאנחנו קיבלנו כאן. אני אקח משוואה מוכנה. משוואה מוכנה v, v שווה. v שווה, רגע, זה יהיה, לא, זה לא יהיה a, אם זה סינוס, אם זה סינוס, אז זה נכון, בלי מינוס. אז זה יהיה אומגה a קוסינוס אומגה t. אם אנחנו גוזרים את הביטוי של x כפונקציה של זמן, מקבלים ביטוי כזה. אז מפה נובע שמהירות שווה אומגה, כבר מצאנו 4.47, לא, רגע, 4.47, אז 4.47 כפול אמפליטודה 0.089 כפול קוסינוס 4.47 T. כמה זה 4.47 כפול? אוקיי, זה כפול. 0.4, אוקיי, אז אני יכול לכתוב את זה בצורה יותר יפה. V שווה 0.4 קוסינוס 4.47 T. זהו. שאלה מאוד טכנית, בעצם שהיא מאפשרת לעבור על כל תנועה הרמונית. הרמונית ותנה ביחד. בסדר? טוב, עוברים לשאלה הבאה. שאלה הבאה היא די דומה לשאלה הזאת, רק ששם יש לנו לא התנגשות, אלא התפוצצות. מסה של 3 קילוגרם מונחת על משטח חלק, כאשר היא מחוברת לקפיץ שקבוע הקפיץ שלו 50 ניוטון למטר, ברגע מסוים מתפוצצת המסה לשני חלקים, חלק של 1 קילוגרם נע ימינה במהירות 4 מטר לשנייה, וחלק שני נשאר קשור לקפיץ. מהי המהירות המקסימלית של התנועה ההרמונית? יש טעם לעשות את השאלה או שלא? היא די דומה. אולי את רוצה לנסות, אולי אני, לא, לא, לא משנה לך. זה אותו, נכון, זה בדיוק אותו דבר, רק שפה בהתחלה המהירות המשותפת היא שווה ל-0, ואז זה מתפוצץ ואנחנו מקבלים שתי מהירויות
מתחיל כל הסיפור. יש לי, זהו, זה פחות או יותר ברמה כזאת יכול להיות שילוב של תנא ותנועה הרמונית. בדרך כלל זה קליע שנתקע בפנים ומשהו בסגנון כזה. אני יכול לעשות, אני לא זוכר, אנחנו עשינו שאלה בסגנון כזה, זה לא שאלה של תנא, אבל שאלה נחמדה של תנועה הרמונית. או שאני יכול למצוא משהו לתנא. דקה. נדמה לי שאנחנו עשינו את זה, אבל לא בטוח. הנה. מסתכלת? לא עשינו כזה דבר? אוקיי. אז כזה דבר הוא די מורכב. בואו נעשה אותו. טוב, נתחיל. מה ידוע לי? רגע, אני אפתח את זה אצלי בספר. מה ידוע לי? מסה של 2 קילוגרם קשורה למסה של 1 קילוגרם, אז יש לי ככה, מסה M1 שווה ל-1 קילוגרם, ו-M2 שווה ל-2 קילוגרם, אז מסה של 2 קשורה למסה של 1 קילוגרם, בחוט דק, המסה של 1 קילוגרם קשורה לקפיץ אנכי של 100 ניוטון למטר, אז קבוע של קפיץ אנכי זה 100 ניוטון חלקי מטר, המערכת נמצאת במצב שיווי משקל ואז נקרא החוט. אז אני יודע שמהירות התחלתית שווה ל-0, אני לא אכתוב את זה. מהי משרת התנועה ההרמונית? אז שאלה ראשונה, אני צריך למצוא את המשרת. שאלה שנייה, אני צריך למצוא זמן מחזור. אחר כך אני צריך למצוא אנרגיה אלסטית האגורה במערכת, על זה אפשר לדלג בינתיים. אני אכתוב USP, נראה. זהו. טוב. קפיץ אנכי הוא הרבה פחות נחמד מקפיץ אופקי. למה הוא פחות נחמד? כי בקפיץ אנכי יש לנו, בקפיץ אופקי, כמו בשאלה הקודמת שאנחנו עשינו, נקודת שיווי משקל ונקודת רפיון זה אותה נקודה. כאן זה לא. כאן הנקודות הן נקודות שונות. אז נתחיל מזה. יש לי כאן מסה של 1 קילוגרם שהיא מחוברת לקפיץ. זאת מסה של 1 קילוגרם M1, ואליה מחוברת בעזרת חוט מסה שנייה של 2 קילוגרם. זאת מסה M2. זה המצב התחלתי, ואני יודע שמערכת נמצאת בשיווי משקל. מה זה אומר שיווי משקל? נכון, שקול הכוחות שווה ל-0. אז בינתיים אני יכול להתייחס לשני הגופים האלה כגוף אחד. הם מחוברים אחד לשני ושניהם ביחד מותחים את הקפיץ. אז אני יכול לצורך הפשטות להגיד שלקפיץ כרגע מחוברת מסה של 3 קילוגרם. יהיה לי יותר קל לעשות את זה. אז רגע, איפה הייתי? אז אני עושה את זה כאילו שיש לי כאן קפיץ. שאני יודע קבוע כוח שלו, ואליו מחוברת מסה של 3 קילוגרם. והמערכת נמצאת בשיווי משקל. אם היא נמצאת בשיווי משקל, אז שקול הכוחות שווה ל-0. אלו כוחות פועלים על המשקולת. יש לנו גופים, זה כדור הארץ, זה MG, וכוח אלסטי, שזה מפעיל קפיץ F-Spring. אני יודע ששקול של שני הכוחות האלה שווה ל-0, לא משנה, אם מערכת נמצאת במנוחה, לא משנה לאיזה כיוון אני אבחר, כיוון חיובי של ציר X, נניח שאני אבחר אותו למטה, זה ממש לא משנה, זה כיוון חיובי של ציר X, ציר Y, לא משנה מה, ואז זה יהיה MG מינוס כוח אלסטי שווה ל-0, כי זה מצב מנוחה. מפה אני יכול להיזכר שכוח אלסטי, לפי חוג הוק, הוא שווה ל-K כפול דלטה L. עכשיו ככה, דלטה L, אני אכתוב לא דלטה L, אלא דלטה L 0, התחלתי, לא.
דלתה L 0 התחלתי, כי הדלתה L שלנו ישתנה בהמשך. טוב, מכאן אני יכול למצוא את הערך של דלתה L. דלתה L שווה ל-MG חלקי K, דלתה L 0. מפה דלתה L 0 שווה, מסה זה 3 קילוגרם, כפול G 10, בספר זה 9.8, אבל אני אלך לפי 10, וכל זה חלקי קבוע K 100. 30 חלקי 100, אז דלתה L 0 שווה 0.3 מטר. עד כאן? מצאנו את ההתארכות ההתחלתית שיש למערכת. כלומר, כאן, הנה, במצב הזה, שהחוט לפני שהחוט נקרע, הקפיץ מתארך ממצב רפוי בשיעור של 0.3 מטר. זה בסדר? יפה. אז אני מזכיר שהוא מתארך, זאת התארכות ממצב רפוי. לא מנקודת שיווי משקל, ממצב רפוי. חוזרים. אז כרגע החוט הזה נקרע. נשארת לי רק מסה אחת. המסה הזאת היא מתחילה להתנדנד, ואני צריך למצוא את המשרעת שלה, או נקודת שיווי, או... אוקיי, מה זה משרעת? אמפליטודה, או הגדרה של אמפליטודה. הגדרה של אמפליטודה, מרחק מקסימלי מנשם, זהו, הדגש כאן שזה מנשם. בואו נראה. אז רגע, ולאד, חשבתי שאתה כבר נעלמת, אני לא שומע את הרעשים ברקע. אוקיי, אז ככה. היה לנו מצב כזה. היה קפיץ. כאן באיזשהו מקום יש מצב רפוי. אני לא יודע איפה בדיוק, זה מצב רפוי. שאין שום דבר לא תלוי על הקפיץ. בהתחלה הייתה כאן מסה של 3 קילוגרם, שתי משקולות ביחד. כאשר משקולת אחת נתקע, המשקולת השנייה, אנחנו הגענו למצב שנשארה מסה של קילוגרם אחד בלבד. משהו כזה, ואני יודע שברגע שהמשקולת השנייה התנתקה ונותרה מסה של 1 קילוגרם, המרחק ממצב רפוי היה 0.3 מטר. זה בסדר? רגע, לא, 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 לא טוב, לא טוב. המסה אחת 1 קילוגרם, היא מתחילה לנוע מנקודה הזאת. ואני יודע שהמרחק הזה ממצב רפוי, הנה, המצב הזה הוא 0.3 מטר. ואני צריך את האמפליטודה. מה זה אמפליטודה? אמפליטודה זה מרחק מקסימלי מנקודת שיווי משקל. ואיפה נשם פה? מה? יפה. אז צריך לזכור, זה מאוד חשוב, בקפיץ אנכי, נקודת שיווי משקל לא זהה למצב רפוי. זה לא אותה נקודה. אז אם אני צריך למצוא, אנחנו צריכים למצוא אמפליטודה. אמפליטודה שזה סטייה מקסימלית מנשם, ואני לא יודע איפה הנשם. צריך למצוא את הנשם של המערכת החדשה. כלומר, כאשר נותרה מסה של 1 קילוגרם, למערכת הזאת יש נשם. אני לא יודע איפה הוא, ואני צריך קודם כל למצוא את הנקודת שיווי המשקל הזאת, ואז ממנה להמשיך. איך אני מוצא אותה? בדיוק באותה דרך. מה זאת אומרת באותה דרך? אני אומר שאם אילו המסה 1 קילוגרם הזאת, מה זה נשם? כשהיא תהיה במצב שיווי משקל.
אז אם אני אניח את המסה של 1 קילוגרם או עצור את התנודה, אז היא תהיה משהו כזה, לא יודע איפה, מסה של 1 קילוגרם, אם אני אתלה אותה בעדינות, היא תהיה במרחק כלשהו, והדבר הזה, זה יהיה הנשם שלה. לא יודע איפה בדיוק, זה יהיה נשם. אני צריך למצוא את המרחק הזה. אני אקרא לזה, רגע, שם אני קראתי דלתה L0, אז זה נקרא דלתה L1. איך אני יכול למצוא אותו? בדיוק באותה דרך. כוחות, כלפי מטה יש לנו MG, רק שהמסה זה 1 קילוגרם עכשיו, וכלפי מעלה כוח אלסטי, שזה אותו קפיץ. אז כוח אלסטי, קראתי לו SP, לא השתנה. לכן, מה אני יכול לרשום? אני יכול לרשום משוואה של כוחות במצב כזה. בואו נעשה ככה. מסה של 1 קילוגרם בלבד. אמפליטוד הזה יהיה הפרש בין 0.3 ומה שאני אקבל כאן. מסה של 1 קילוגרם, חישוב נשם. יפה. שוב, לא משנה לאיזה כיוון אני מכוון כיוון חיובי של ציר X, כי מערכת נמצאת בשיווי משקל. לכן, אני יכול לכתוב דבר כזה. MG, כאשר M זה מסה קילוגרם אחד, מינוס כוח אלסטי, החדש, כל זה שווה ל-0. מפה, כוח אלסטי שווה ל-MG, מפה נובע K דלתה L1, אני קראתי לזה דלתה L1, הוא שווה ל-MG. M זה מסה של קילוגרם אחד. מפה דלתה L1, שווה ל-MG חלקי K. ממשיך. דלתה L1 שווה למסה 1 קילוגרם כפול G10 חלקי K, זה 100 נדמה לי, נכון? K 100. אז זה שווה 0.1 מטר. זהו. מה קיבלנו? קיבלנו שנשם הוא נמצא במרחק של 0.1 מטר ממצב רפוי. וקיבלנו שהתנודה מתחילה במרחק של 0.3 מטר ממצב רפוי. אז מה אני מקבל מכאן? אני מקבל שהפרש ביניהם, זאת האמפליטודה בעצם. אז האמפליטודה או משרעת היא שווה לדלתה L0 פחות דלתה L1, וזה שווה ל-0.3 פחות 0.1 שווה ל-0.2 מטר. זהו. זה מה שיכול לבלבל בקפיץ אנכי. צריך לזכור שאמפליטודה זה ביחס לנשם, והנשם הוא לא במצב רפוי. אילו זה היה מצב אופקי, קפיץ אופקי, אז הייתי אומר, נניח שזה מתחיל ישר מנקודה הזאת, 0.3, וזאת אמפליטודה. כי שם הנשם הוא מתלכד עם מצב רפוי. בקפיץ אנכי לא, אז צריך למצוא את הנשם החדש, ולפיו למצוא את האמפליטודה. מצאנו את האמפליטודה. שלב הבא. אם אנחנו מצאנו את האמפליטודה, השאלה הבאה, רגע, איפה הייתי? מהי משרעת? מהו זמן מחזור? זמן מחזור, איך אני יכול למצוא זמן מחזור? לפי משוואה שיש לנו, רגע, אני יכול לעשות את זה כאן, בהמשך. נכון, רגע. איפה הייתי? אז זמן מחזור T שווה לשני פאי שורש מ-M חלקי K. מפה נובע שזמן מחזור T שווה שני פאי 6.28 כפול שורש. מה אני שם במסה? אחד, רק קילוגרם אחד. מה שמתנדנד זה רק קילוגרם אחד. התפקיד של שני קילוגרם היה לגרור את זה, להסיט את זה לאמפליטודה. 1 חלקי K 100, זהו. אז זה שווה ל-0.628
שניות זמן מחזור. בסדר? ממשיך. היה כאן עוד משהו בג'. מהו ביטוי להעתק כפונקציה של הזמן מרגע ניתוק החוט? העתק כפונקציה של הזמן. ישר. איפה זה מתחיל? התנודה התחילה מן השם או מאמפליטודה? בוקר טוב. מאמפליטודה. מסטייה מקסימלית. אז אם זה מתחיל מאמפליטודה, אני משתמש במשוואה עם קוסינוס. אז x שווה a קוסינוס אומגה t. אם הוא מתחיל מאמפליטודה, אז אני לא צריך מופע התחלתי, ישר לוקח את המשוואה הזאת. ואז, למה שווה אמפליטודה? אנחנו מצאנו את האמפליטודה שהיא שווה ל-0.2, אז x שווה 0.2 כפול קוסינוס, אומגה שלנו, איך אני יכול למצוא אומגה? אומגה זה 10. אומגה זה 10, נכון? אם אני לא טועה. כן, חישבנו, תסתכלי. הרי איפה, לא חישבנו, אבל זה T, נכון? זה T. ואומגה היא שווה לשני פאי חלקי T. אז אומגה שווה לזה, לא, לשני פאי 6.28 חלקי 0.628, אז אומגה היא שווה ל-10. לכן x שווה 0.2 קוסינוס 10. בסדר? Yes. טוב, מהי אנרגיה אלסטית האגורה במערכת בנקודת שיא הגובה? אני בספק שכדאי לעשות את זה, אבל לא, נעשה את השיא הגובה. אני רוצה שתעזרו לי למצוא את שיא הגובה. איך אפשר להגיע לשיא הגובה? מה זה נקודה גבוהה ביותר? איפה הנקודה הגבוהה ביותר בכל התהליך? טוב. מה אנחנו מצאנו? אמפליטודה, נכון? אמפליטודה זה סטייה מקסימלית מנקודת שיווי משקל. איפה נמצאת נקודת שיווי משקל? פה. 0.1. נקודת שיווי משקל זה 0.1. זה נקודת שיווי משקל, ואנחנו יודעים שהסטייה מקסימלית מנקודת שיווי משקל זה 0.2 מטר, 20 סנטימטר. אז נקודה גבוהה ביותר זה אמפליטודה שנייה. שתי אמפליטודות הן סימטריות ביחס לנקודת שיווי משקל. אז איפה נמצאת האמפליטודה השנייה? אני יודע שהמרחק הזה מנשם עד לפה זה 0.2. מנשם עד לנקודה שממנה שוחררה המסה אחרי שהחוט נקרע. אז איפה נמצאת האמפליטודה השנייה? נו. באותו מרחק מנשם. אז אם נשם הוא 0.1 מטר מתחת למצב רפוי, אז וזה 0.2, אז איפה תהיה אמפליטודה השנייה? כן, זה נקודה חשובה. אז ככה, אני אצייר את זה מחדש, כי כאן זה, יש לי יותר מדי סרטוטים, אני חושב שהכל התבלבל. זה מצב התחלתי, זה מצב רפוי, אוקיי? כל זה מצב רפוי. זה מצב התחלתי כאשר יש לנו מסה של 3 קילוגרם והחוט נקרע. הנה, זה התחיל מנקודה הזאת. אני אכתוב שזה מסה 3 קילוגרם. אני יודע שבמצב כזה מרחק ממצב רפוי הוא 0.3 מטר. הלאה.
אחר כך אנחנו מצאנו את הנשם של התנודה, ומצאנו של הנשם של התנודה, כאשר יש לנו מסה של 1 קילוגרם, הוא נמצא במרחק של, כמה יצא? 0.1 ממצב רפוי. אני קצת אקצר את זה, שזה יהיה פרופורציונלי, משהו כזה. אם זה מסה של 1 קילוגרם, אז הנשם, הוא נמצא במרחק 0.1 מטר ממצב רפוי. הלאה. המרחק הזה, זה בעצם אמפליטודה שלנו. אז, אם זאת אמפליטודה שלנו, אז האמפליטודה השנייה היא באותו מרחק מנשם. כלומר, אם אני לוקח את זה כלפי מעלה, אם אני לוקח כלפי מעלה אותה אמפליטודה, זה יהיה משהו כזה. מה זה? באיזה מרחק ממצב רפוי זה יהיה? 0.1, יפה. למה? כי אני יודע שכאן זה 0.1, וזה צריך לעלות 0.2 אמפליטודה, אני אכתוב שאמפליטודה שלנו. נכון, אבל מלמעלה, כלפי מעלה. כלומר, כן. אז אני יודע שכאן זה היה 0.2, אז זה חייב לעלות גם 0.2 למעלה מעל מצב רפוי. והמצב רפוי הוא 0.1 מטר מהנשם. הוא 0.1 מטר מתחת למצב רפוי, אז אם מנקודה הזאת אני עולה 0.2, אז אני מגיע למצב רפוי ועולה מעל מצב רפוי עוד 0.1. המרחק הזה יהיה 0.1 מטר. ועכשיו אני חוזר לשאלה עצמה, למרות שזה ירד, אבל לא יזיק לעשות את זה. שואלים מהי אנרגיה במצב כזה, אנרגיה פוטנציאלית אלסטית. אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, USP, נוסחה זה K דלתה L בריבוע חלקי 2. ואנרגיה אלסטית נמדדת ביחס ל... לא, אין מינוס, זה דלתה L בריבוע. אנרגיה אלסטית כמו אנרגיה קינטית תמיד חיובית. אבל אנרגיה נמדדת, אנרגיה, אם תנודה נמדדת ביחס לנשם, אנרגיה נמדדת, אנרגיה אלסטית נמדדת ביחס... למצב רפוי, נכון, למצב רפוי. כי האנרגיה, הדלטה L הזה, בנוסחה של אנרגיה אלסטית, דלטה L זה ממצב רפוי. כל מה שקשור לתנודה, אמפליטודה ו... נכון, כי האנרגיה ברגע שהקפיץ מתכווץ, אם קפיץ במצב רפוי, אין לו אנרגיה אלסטית. אם אתה מכווץ אותו טיפ-טיפה, אז נוצרת אנרגיה אלסטית. לכן, אם אנחנו צריכים לחשב את האנרגיה הפוטנציאלית אלסטית במקרה הזה, אז USP יהיה שווה K זה 100, כפול דלטה L זה 0.1 בריבוע חלקי 2. ואז אנרגיה פוטנציאלית אלסטית שווה חצי קילו? כן. 0.5 ג'אול. זהו.